בוקר טוב. השבוע יערכו בחירות בארצות הברית. מי שלא יבחר, הנשיא החדש, הנשיאה החדשה, אני משוכנע שיחסי ישראל וארצות הברית, שהם איתנים וחזקים, לא רק שישארו כאלה, הם יוסיפו להתחזק. אנחנו מצפים גם שארצות הברית תישאר נאמנה לעיקרון שהיא קבעה במשך שנים רבות, שאת הסכסוך הישראלי-פלסטיני ניתן לפתור רק באמצעות מסע ומתן ישיר, ללא תנאים מוקדמים, וכמובן לא בהחלטות של האום ומוסדות בינלאומיים אחרים. אני רוצה לציין שהברית עם ארצות הברית היא הברית הראשונה, היסודית ביותר והחשובה ביותר מכל מערכות היחסים שיש לנו. כך זה היה, כך זה יישאר. במקביל כמובן, ישראל מפתחת קשרים עם מדינות רבות אחרות, כולל מעצמות גדולות בעולם. בשבוע שעבר ביקר כאן ראש הגוף הכלכלי העליון של ממשלת סין, ה-NDRC, וקיים כאן שיחות מאוד פוריות. אני אבקש ממנכ״ל משרד ראש הממשלה אלי גרונר, שפעל מולו, למסור דיווח קצר לממשלה על התקדמות השיחות האלה, שהן חשובות מאוד לכלכלת ישראל. השבוע יבקר כאן ראש ממשלת רוסיה, דמיטרי מדוודב, שיחות שהן משקפות את המשך הידוק היחסים הבילטרליים בינינו לבין רוסיה, ובשבוע לאחר מכן יישא הנשיא ריבלין להודו להמשך הידוק היחסים עם מדינה חשובה זו. הדברים הללו משקפים את התחזקות מעמדה של ישראל במישור הבינלאומי, התחזקות שנובעת מהיכולות המיוחדות שלנו, הן בתחום הביטחון, הן בתחום הכלכלה והן בתחום הטכנולוגיה. אנחנו גם מקדמים מערכות יחסים, כמובן, עם מדינות רבות אחרות באסיה, באפריקה, באמריקה הלטינית, במקומות אחרים גם כן. אחד מהדברים שאנחנו שוקדים עליהם במשך 5 השנים האחרונות הוא למצוא חלופות לשימוש בדלקים בתחבורה הציבורית. השימוש בדלק, בנפט, רוב רובו הולך לשימוש בתחבורה. אנחנו מנסים לקדם את ההשתחררות העולמית מהתלות הזאת, וישראל הופכת להיות מובילה עולמית במציאת חלופות לאנרגיה שמבוססת על נפט. אנחנו עושים את זה על מנת ליצור עולם נקי יותר, בריא יותר וטוב יותר. השבוע התקיים גם הכנס השנתי, שבו אנחנו מעניקים פרס לחוקרים המצטיינים בתחום הזה, הפעם 2 חוקרים יוונים. לצערי לא הצלחתי להגיע לשם בגלל בעיות העברת תקציב, ממשלה דורשת תקציב, אבל אני רוצה להדגיש שוב עד כמה אנחנו רואים את הדבר הזה כמרכזי וחשוב, ולציין בסיפוק גם שקמו בישראל עכשיו הרבה מאוד סטארט-אפים שמפתחים אנרגיה חלופית ושיטות מהפכניות ל... תחבורה יעילה יותר, בטוחה יותר וגם נקייה יותר. תודה רבה לכם.